שהרבנו אומר על הטעם, הוא מנהגו היה להיות בשמחה תמיד. אז מפה אומרים, הרבה פעמים בברסלב אומרים, מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. לפני כמה חודשים פגש איזה יהודי, והוא ככה, יש לו קצת גבורות, הוא יודע גם ללכת מכות, להילחם. אמר לי, תשמע, היום שתי חסידי, הוא חסיד ברסלב. אמר, שתי חברים שלי חסידי ברסלב ניצלו בנס, היה להם ניסים שאני לא, שלא הרבצתי להם מכות. אמרתי לו, מה קרה? למה רצית להרביץ להם מכות? אומר, תראה, אני עבר עליי מה שעבר עליי, אז מחבש עבר עליי, והלכתי וכולי שפוף, בקושי יכול ללכת ברחוב. פגשתי שתי החסידים האלה, הם ראו אותי, את המצב שלי. אז הם התחילו להגיד לי, תשמע, אבל זה מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. הוא אומר, רציתי באותו רגע להרביץ להם. מצווה גדולה, אני עכשיו במצב כזה, אתם אומרים מצווה גדולה, תעזרו לי להגיע להיות בשמחה. רק להגיד לי, תהיה בשמחה, זה לא חוכמה גדולה. אלא, אדרבה, אם זה כזה דבר גדול להיות בשמחה, תושיטו לי יד, תנו לי דרך, תנו לי עצות, איך אני באמת תהיה בשמחה. אז להגיד לבן אדם, תהיה בשמחה, זה באמת לא חוכמה גדולה. מדוע? כי האדם לא יכול, הלב של האדם זה לא כפתור חשמל. לוחצים, אז חושך, מעבירים את זה, זה אור. זה לא ככה הולך. לא אומרים לאדם, תהיה בשמחה. הלוואי שהיינו יכולים להיות במצב כזה, שיגידו לנו להיות בשמחה ומיד היינו בשמחה. אלא צריך עצות איך להיות בשמחה. באמת שמחה זה שלמות גדולה מאוד בלב האדם. השאלה איך אנחנו זוכים להיות בשמחה. אז הבן אומר, ומנהגו היה להיות בשמחה תמיד. אתם זכה להיות בשמחה תמיד. איך הוא זכה? איזה עבודה עשה הטעם שהוא זכה להיות בשמחה? אז זה אומר רבי נתן, שהטעם, מכיוון שהיה הולך בעין טובה, בעין טובה זה לראות בכל דבר ודבר את החסד, את הטוב שיש בכל הנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותו, שהאדם הראשון, שהטעם נלחם על הנקודה הזאת, כי אז אומר רבי נתן, חידוש מאוד גדול, וזה יסוד מאוד מאוד גדול. ככל שאדם זוכה יותר ללכת בדרך הזאת, לראות בכל דבר ודבר שהקדוש ברוך הוא עושה איתו חסדים, וזה לא חס ושלום דינים, זה לא עכשיו הקדוש ברוך הוא מכה אותו, ואם זה צער, אז גם הצער הזה לטובתי. אז אומר רבי נתן יסוד מאוד גדול, שזה יסוד השמחה. ככל שאדם זוכה יותר להתאמץ ולהשתדל ללכת בדרך הזאת, לראות בכל דבר ודבר את החסדים ואת הטוב של הקדוש ברוך הוא, אז על ידי זה הקדוש ברוך הוא מזכה אותו להיות בשמחה. זה זכות. מדוע? אז אומר, מסביר רבי נתן, שאדם שרואה את החסדים של הקדוש ברוך הוא, וכמובן זה עבודה, אז הזכרנו את זה, שזה עבודה כל ימי חיינו. תמיד כל ימי חיינו אדם צריך לעבוד על הנקודה הזאת. זה כל יום מתחדש, ניסיון חדש על האדם לכעוס, להקפיד, לראות כביכול שהקדוש ברוך הוא לא מתנהג איתו כביכול בצורה נכונה. ואדרבה, ואת זה צריך להסתכל תמיד פנימה, להתבונן יותר פנימה. אז אומר רבי נתן, וזה נקרא, אדם שהולך בדרך הזאת, הוא נקרא אדם עם לב ישר. זה נקרא ישרות הלב. ודוד המלך אומר בתהילים, הוא לישרי לב שמחה. מדוע? כי כשאדם הולך בדרך הזאת, הקדוש ברוך הוא אומר לו, עכשיו אתה עובד שיהיה לך לב ישר, אז אני אתן לך את השמחה. וזה הדרך, זה העבודה על הנקודה של השמחה. אז אמרנו, שהתורה מעידה על יעקב איש תם. איש תם זה לא, זה נקרא שהאישיות שלו, כל המהות שלו זה כבר היה תמימות. יש מדרש, מדרש רבה, מדרש נפלא, שאומר המדרש, כאשר הבנים של יעקב חזרו ממצרים, והם עדיין לא ידעו, יוסף, זה בכמה פרשיות הלאה, בהמשך, אז הם לא ידעו שיוסף זה האח שלהם עדיין, הם חשבו שהוא המלך של מצרים וכן הלאה, ואז הם אמרו לו שיש להם עוד אח אחד קטן, הוא שאל אותם, אז אמרו לו, יש לנו עוד אחד קטן. אז יעקב אבינו אמר להם, למה ראותם לי להגיד עוד אח קטון יש לנו? למה עשיתם לי את הרעה הזאת שאמרתם שיש לנו אח קטן בארץ כנען, בארץ ישראל? אומר מדרש רבה, בלשון הזאת אומר המדרש, מעולם לא הוציא יעקב אבינו דיבור של הבל מפיו. הבל הכוונה, לא, יעקב אבינו כל ימי חייו לא אמר שום דיבור אחד של שטות. כל הדיבורים שלו זה היה דיבורי אלוקים חיים. חוץ מהדיבור הזה. הדיבור הזה שהוא אמר, למה הראותם, אז הקדוש ברוך הוא, אז אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא אמר לו, למה תאמר יעקב נסתרה דרכי מאת השם? הרי יש מציאות שזה לא אני. הקדוש ברוך הוא אמר ליעקב אבינו,
מה אתה אומר, מה אתה עכשיו בכלל בא בטענות אל האחים, להגיד למה הראותם, למה הראותם לי? בוודאי שזה אני שמה, כל הסיפור הזה עכשיו, שהם אמרו שיש פה את בנימין, עוד מעט בנימין גם ירד למצרים, אתם תעברו סיפורים, גם אתה תעבור למצרים, זה הכל אני עושה את כל זה. ולמה אני עושה את זה? המדרש אומר, למה אני עושה לך את זה? כדי להביא את הגאולה לעולם. אתה אומר למה ראותם? אני ממליך את הבן שלך במצרים, כדי להוריד אתכם למצרים, להעביר אתכם את הגלות, לתת לכם את התורה, להוליד את המשיחין, ואתה אומר למה ראותם? אז זה נקרא איש טעם. שיעקב אבינו זכה כל ימי חייו, רק בדיבור הזה לטעות כביכול. זה הדיבור היחידי, שיעקב אבינו טעה. כי יעקב אבינו הוא נקרא עמוד האמת. ועמוד האמת, יש כמה יסודות, מה זה עמוד האמת? היסוד הראשון של עמוד האמת זה, הוא להישרי לב שמחה. לראות שהקדוש ברוך הוא רק מתנהג איתנו בחסדים וברחמים ולטובתנו הנצחית. ועד רבה, ואם עכשיו יש איזה צער, איזה צמצום, איזה קושי, זה עצמו החסד הגדול של הקדוש ברוך הוא שהוא עושה איתנו. כי זה עכשיו הרפואות שהקדוש ברוך הוא שולח לנו. אז זה הנקודה הראשונה שיעקב נקרא איש טעם, כי זה דרכו של הטעם. זה דרכו של הטעם.